טוב, אני מבקש מכל אחד לתפוס את המקומו. מי שלא מוצא מקום, אז יש גם בכיתות הערבים באחד, עברים שתיים למעלה, יש שידור במעגל סגור עם הרבה מקומות, ויש גם מקומות, יש עוד מקומות, אז מי שמתקשה למצוא מקום, מקדימה יש תמיד מקום. השאלה והבעיה של חקיקה דתית מלווה את המדינה מאז היווסדה וגם כמה וכמה שנים לפני כן, עם המון נושאים ספציפיים שעולים לפי, לפי הזמן ולפי מעשים פרקטיים שעולים על סדר היום. וברקע ההסדר המפורסם שנקרא הסטטוס קוו, שנקבע בתחילת המדינה. נדמה שמתוך הרגל אולי, לא הרבה אנשים התייחסו או היו או הכירו את שאלת היסוד שעומדות מאחורי השאלה של חקיקה דתית. יש הרגשה כללית בציבור הדתי שאנחנו בעד שיהיו דברים טובים במדינה, והמדינה יכולה לשרת, אבל לגבי למה ומה, השאלות היו די פתוחות, ולכן אני חושב שזה יהיה מאוד כדאי אם נוכל היום לערוך דיון על מה המטרות, מה האמצעים, ולמה בכלל, שאלה יסודית אפילו יותר, למה בכלל לציבור הדתי או לציבור בכלל יש עניין בחקיקה דתית. השאלה הזאת קשורה לכמה שאלות יסוד. שאלה אחת היא, מהי התפיסה שלנו לגבי המדינה שהיא מדינת, היא מדינת ישראל? מה המטרה של מדינה בכלל? יש שאלה כללית בפילוסופיה מדינית, בשביל מה קיימת מדינה. שאלה אחרת היא, האם יש לנו ומהי התפיסה שלנו למדינה יהודית? בהנחה שהציונות הדתית דוגלת בסוג מסוים של מדינה שמושרשת במקורות ויסודות התורה והיהדות, אז מה המטרה של המדינה היהודית? אני מזכיר משפט של הרמב״ם בפרק ד' מלכות מלכים הלכה י', לא חייבים להסכים עם הרמב״ם, אבל מה כותב, מה כתוב הרמב״ם? הרמב״ם כותב על המלך, זאת אומרת על המלכות, שתהיה מגמתו ומחשבתו להרים דת האמת ולמלות העולם צדק ולשבור זרוע רשעים וללחם מלחמות השם. הרמב״ם אומר שיש למלך ארבע מטרות. הראשון, להרים דת האמת. השני זה למלות העולם צדק, שזה גם כמטרה דתית, לשבור זרוע רשעים וללחם מלחמות השם. מיד אחרי זה הרמב״ם מוסיף משפט ש, מה שאמרתי עכשיו זה נכון, למה? שאין ממליכים מלך תחילה אלא לעשות משפט במלחמות. ההבדל בין שני המשפטים הוא בולט, יש ארבע סעיפים בראשון ורק שניים בשני, ושני משפטים השני הם לקוחים מהבת הראשונים. מה לא כתוב בשני? לא כתוב להרים דת האמת, ולא כתוב במפורש לשבור זרוע הרשעים. גם אם אנחנו מקבלים שהמטרה של המדינה האידיאלית היא להרים דת האמת, אבל להרים דת האמת יש לפחות שתי אפשרויות שונות. אפשר לראות את הביטוי הזה כשם נרדף, כשווה ל... לקדם שמירת מצוות. להרים דת האמת זה לשכנע ולהביא לכך מה שיותר יהודים ישמעו את התכנים של דת האמת. אפשרות השנייה היא, להרים דת האמת היא שיש מימד ציבורי לדת האמת, שהיא שונה ממה שאני שומר מצוות, מה שאני מניח תפילין, אלא שלהרים, דווקא מילה להרים, כלומר יש משהו שקשור לכבוד דת האמת, למושג של מלכות שהיא מרחפת בין מלכות ישראל לבין מלכות השם בעולם, שהמלך מרים את דת האמת מעצם זה שהוא עושה את מה שכתוב בהמשך, למעלות העולם צדק, לשבור זרוע רשעים וללחם מלחמות, מלחמות השם. אז השאלה, שתי השאלות הראשונות היא א', שלושת השאלות הראשונות, היא איך, מה ההתייחסות, מה הקשר בין מדינת ישראל הקיימת לבין החזון, אם היא קיימת, של המדינה היהודית. שאלה שנייה היא, מהי מטרת המדינה היהודית? והשאלה השלישית היא, איך אנחנו רואים את
תפקידנו או תפקיד של מישהו לקיים את הקשר שבין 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 שני הדברים. שאלה רביעית היא פרקטית, מעשית. בהנחה שאני נותן שיהיו בישיבה, איך צריך להראות המדינה היהודית, ואני חושב שהגעתי למסקנה, מה הקשר בין זה ליכולתנו ליישם את זה בפועל, במצב מאוד מורכב, שבו לא כל אחד שומע את השיעור, לא כל אחד מעוניין לשמוע את השיעור, ויש גם התנגדות לעצם השמעת השיעור. כלומר, מה הקשר בין מדינת ישראל כמדינת היהודים, במצבם היום, לבין המטרות שלנו, אחרי שנסכים מהם המטרות, שהמדינה יכולה לקדם אותן. לגבי השאלה האחרונה הזאת, זה קשור לשאלה אחרת, שהיא יותר מהפכנית. שאלה אחת, צד אחד היא, שאלה פרקטית, אי אפשר לעשות יותר ממה שאפשר לעשות. אז אם אנחנו, אם מישהו יציע שהוא רוצה חקיקה דתית מסוג מסוים, אבל תהיה התנגדות, אז הוא לא יקבל אותה, אז הוא צריך לחפש איך להתפשר ואיך להתפשר. אבל שאלה אחרת היא, האם זה לא בדיעבד אלא לכתחילה? איך אנחנו תופסים את המדינה היום, כשהמדינה לא בתקלה, אלא בעיקרון מייצג את החברה היהודית כולה, אז מהי מטרתנו הלכתחילה כמדינה של היהודים, כמדינת היהודים האלו? עכשיו זה לא רק שאלה של פשרה, אני רוצה את המקסימום אבל אני צריך לשלם כדי לקבל תלוי בכוחי הפוליטי, שזה פחות או יותר מה שנעשה היסטורית בכנסת, אלא מה באמת אנחנו רוצים כדי תהיה האופי של החברה הזאת, לא החברה שאני הייתי בונה בתוך הישיבה עצמה. בשעה שלפנינו ננסה לקבל מה שיותר תשובות למה שיותר חלקים של השאלות שהעליתי. יש לנו שני דוברים. הראשון הוא רב יעקב מידן, ראש ישיבת הר עציון. בהקשר של הדיון של היום, ידוע, העבודה, ההשקעה הרבה שרב יעקב השקיע, מה שהיום זה כבר 15 שנה, במה שנקרא אמנת מידן גביזון, השקיע שנתיים שלוש בניסיון לענות לא רק ברמה המעשית, אלא גם ברמה העקרונית, על חלק מהשאלות שהצגתי, וגם ניסיון מעשי לראות מה שאפשר לקדם. ברמה המעשית, במה מותר להתפשר, מה רצוי להתפשר, ואיך לקדם את הפשרות האלו. כמובן צריכים להוסיף שזה היה לפני 15 שנה ולא הרבה התקדם מאז, שזה חלק מהשאלה המעשית, אם זה באמת היה מעשי ולמה לא או למה כן. דובר שני זה הרב אלישע אבינר, שהוא ראש הכולל בישיבת ברכת משה, ישיבת מעלה אדומים. רוב עיסוקו של הרב אבינר בציבור, מה שידוע בציבור, מה שמגיע לתודעת הציבור, הוא בענייני חינוך, חינוך ילדים, חינוך צעירים, אבל ידו גם רב ביסודות חברתיים. הוא כתב אחרי ספר על הדמוקרטיה היהודית, ואנחנו באמת מצפים לשמוע דיון ער בנושא. קודם הרב יעקב. שלום לכולם. שני דברים אני מתרשם מאוד להתחבר אליהם. אחד זה הניסוח חקיקה דתית, אני בכלל לא אוהב את המילה דת. כבר אמר הרב מימון, מסיני קיבלנו את התורה, הדת ניתנה בשושן הבירה. מילה שקשורה לימי הביניים, שלא מתאימה, שמבטאת חוק, בלי טעם, עריץ וזה, תסתכלו במגילת אסתר וגם בספר דניאל מה המילה הזאת מבטאת. אני מעדיף לדבר על חקיקה יהודית, יש הבדל גדול, ואנחנו נראות את הנפקמינות בין חקיקה דתית לחקיקה שאני מכנה אותה יהודית. לזה לשמחתי אני לא מצליח להתחבר, הדבר השני לצערי אני לא מצליח להתחבר אליו, וזה אל הרמב״ם שהובא כאן. הרמב״ם מביא שאין מעמידים מלך אלא לעשות משפט ומלחמות, שנאמר ושפטנו מלכנו ויצא לפנינו ונלחם את מלחמותינו. מי שיקרא את הפרק שם בשמואל א' פרק ח' יראה שזה הפרק המתנגד ביותר לכל מינוי מלך בכל המקרה. מכאן להביא למה ממנים מלך ומה עם מצוות מינוי מלך, קשה הדבר בעיניי. אני הייתי מעדיף פסוק אחר, והוא הפסוק שנאמר בספר מלכים, ויכרות יהוידע את הברית בין השם ובין המלך ובין העם, להיות לעם להשם ובין המלך ובין העם.
המלכות תפקידה בעצם היא הערבה לקיום הברית בין הקדוש ברוך הוא לבין העם. זה תפקידה של מלכות מלכתחילה. זוהי גם מצוות מינוי מלך, מה שמסביר לנו מדוע יש מצווה למנות מלך. המלך הוא הערב לברית בין השם ובין העם. לגופנו ולשאלה של החקיקה שאנחנו מדברים אליה, היא נדרשת, לעניות דעתי, מחמש סיבות. אחת, במצבנו הנוכחי, תיאורטית ולא רלוונטית, ואני לא רואה שום אופק שהיא תהיה מעשית, וארבע סיבות שאני רואה אותן כבעלות משמעות מעשית. הסיבה הראשונה, אנחנו קיבלנו את התורה כעם, אנחנו לא קיבלנו אותה כיחידים. אנחנו מחויבים לברית עם הקדוש ברוך הוא מיום שיצאנו ממצרים וקיבלנו את התורה מעם. אנחנו ערבים זה לזה, מחויבים לשמור שהעם יקבל את התורה. נסתכל מה נאמר בפרשת השבוע הבא, אם בחוקותיי תלכו ובחוקותיי תמאסו. זה לא נאמר ליחיד, זה נאמר לעם. אם אנחנו רוצים מצבים של נתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד וישבתי חיה רעה מן הארץ, זה מותנה לא בכך שמי מאיתנו קיים את המצוות, אלא שאנחנו נקיים את המצוות כעם. ממילא באופן עקרוני יש מקום לחקיקה שלא תאפשר ליהודים להפר את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם כולנו. נזכיר כאן את משל הספינה שנאמר בויקרא רבה, תני רבי שמעון בן יוחאי, מתניא דיומא, משל לבני אדם שהיו יושבים בספינה, נטל אחד מהם מקדח והתחיל קודח תחתיו. אמרו לו חבריו, מה אתה יושב ועושה? אמר לה, מה אכפת לכם? לא תחתיי אני קודח, חופש הפרט. אמרו לו שהמים עולים ומציפים את כל הספינה. למשל, ידוע, כלומר, אין בדברים האלה חופש פרט בגלל שכולנו נמצאים בדבר הזה בספינה אחת. לכן פסקו יהודים חשובים מאוד כמו בעל נתיבות המשפט בסימן ג' סעיף קטן א', לא נקריא עכשיו את הדברים, כך פסק גם האור שמח בהלכות ממרים בפרק ד', שיש צורך לכפות אדם גם על קיום מצוות עשה. כופים אותו ונאמר, מכים אותו עד שתצא נפשו, לא פחות מזה. אמנם הקצות במשובב נתיבות חולק שם על הנתיבות ואומר שזה רק דין בבית דין ולא בכל יחיד, אבל למשל לגבי מצוות לא תעשה, המלכת חינוך קבע בצורה נחרצת של הדבר הזה, כולם מסכימים, כך עולה גם מתוך המשנה ברורה. הרב ישראלי בעמוד הימיני אמר שמותר למנוע אדם מעבירה רק אם אתה מחזיר אותו בזה למוטב, לא אם אתה כרגע ברגע מסוים תופס אותו בגרון והוא לא יכול לעשות את העבירה. ונביא גם את דברי החזון איש שאמר לגבי מורידים ואין מעלים, אומר אבל בזמן הזה שנחרדה האמונה מדלת העם ואין במעשה הורדה, וזה לא משנה אצלנו שייך גם במעשה כפייה, אין במעשה הורדה גדר הפרצה אלא הוספת פרצה, שיהיה ביניהם כמעשה השחתה, אלימות או משהו אנטי דמוקרטי. בואו נגיד, וכיוון שכל עצמנו לתקן, אין הדין נוהג בשעה שאין בו תיקון. ולכן למרות ערכה הגדול של הסיבה הזאת, לענייננו ודאי שיש צורך לדחות אותה, היא מאיימת בעיני מה שנאמר במרכאות, מה שנקרא בלשון משפטית האדם הסביר. פעם זה היה האדם הנאור, אבל זה הוחלף למשהו סביר יותר, פחות נאור אבל יותר סביר. האדם הסביר זה מאיים בעיניו על הדמוקרטיה מכוח כפייה שיש בחקיקה כזאת, והשמירה על דמוקרטיה חשובה מאוד מאוד בעיני שוחריה ואיום עליה. בשם הערך שהצגנו כאן הוא בלתי אפשרי, אנחנו צריכים להכיר, לכבד ערכי כל אדם, ולא נוכל בשם ערכים שאנחנו מאמינים שהם הנכונים לרמוס את ערכיו של הזולת וכפי שהוא מתייחס לדמוקרטיה. התורה והמצוות הם של כולנו וראוי שהם תתקבלנה בהסכמה, ברצון על ידי כולנו, גם אם הדרך לכך היא קצת יותר ארוכה וקצת יותר קשה. אני עובר לארבע סיבות שנראות לי רלוונטיות יותר. שוב,
אני לא מדבר על חקיקה דתית, אלא על חקיקה יהודית, כזאת ששומרת על צביונה היהודי של המדינה. זה לא תרגיל ניסוחי בשביל דעת קהל, אלא זאת חשיבה שונה לגמרי. השאלה מה דורש חקיקה, ולפני כן נביא את מה שאולי נחשב אצלנו, ולדעתי בצדק, כבסיס של חוקה, וזוהי מגילת העצמאות שנחתמה ממאיר וילנר משמאל ועד הרב איצ'מאיר לוין מהצד הדתי, אגודת ישראל, ובאמת הייתה שעת חסד גדולה, אני חושב, לעם ישראל, שציבור כל כך גדול מכל הכיוונים חתם על מגילת העצמאות, קיווינו שזה יקרה גם לגבי חוק הלאום, מסיבות שבאשמת השמאל או הימין זה לא קרה. אבל במגילת העצמאות נאמר בארץ ישראל קם העם היהודי וכולי, ונזכר שם, והכריז על זכות העם היהודי לתקומה לאומית בארצו, ושוב מדובר שם על הצורך לזכות העם היהודי להקים מחדש את ביתו הלאומי, ועל ידי חידוש המדינה היהודית בארץ ישראל, אפילו כשמדובר על עצרת האומות המאוחדות שקיבלה החלטה המחייבת הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. ואני יכול להמשיך להקריא, אבל אי אפשר בלי המשפט החשוב ביותר, שבא לי אפילו לחכות איך בן גוריון אומר אותו, אני אבטר כרגע, אבל אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. כדי שמדינה תהיה מדינה יהודית, לא ניתן להסתפק בדרשה דחוקה, על מוסר הנביאים, כדבריו של כבוד השופט העליון שעבר, אהרון ברק. זוהי דרשה דחוקה מאוד שנובעת מאג'נדה אישית שלו. מדינה יהודית צריכה להיות עם סימנים יהודים מובהקים. שוב, יכול מישהו לבוא ולהקצין את זה ולומר, סימנים יהודים מובהקים זה כל תרי"ג מצוות על ידי כל יהודי ויהודי בארץ ישראל, אבל כולנו מבינים, יש כאן גם שכל ישר. ומבדיל בשבת, בין פרסיה ציבורית זו או אחרת, לבין מה שקורה אצל יחיד, ולגבי פרטים בפרסיה הציבורית, מה יותר ומה פחות, ואותו דבר לגבי תחומים הצהרתיים, כאלו אחרים שונים, שקשורים גם לאכילת חזיר, חמץ בפסח וכדומה, אין אני אומר מה כן ומה לא, אבל הדברים האלה, אלה דברים שמאפיינים מדינה יהודית, שבשמה אנחנו באנו וביקשנו הכרה מהאומות המאוחדות. כדי לא להאריך יותר מדי, אני אעבור לסיבה השלישית, או הסיבה השנייה הרלוונטית, והיא שלא ניתן לנתק בין יכולתו של הפרט לשמור את מצוות התורה מהמקום שבו נמצאת המדינה ביחס לתורה ולמצוות. הדבר הזה בא לידי ביטוי במצוות רבות. הדבר העיקרי הוא כמובן שמירת שבת. אין דרך אמיתית, ואני מכיר את כל הטריקים ואת כל הדרכים ואת כל הניסוחים. אין דרך אמיתית לשלב שומרי מצוות בשוק העבודה הכללי, אם שוק העבודה הכללי איננו שומר שבת. כל המאמצים לעשות את זה, זה מס שפתיים לא ריאלי. פשוט זה דבר שלא יוכל להתקיים. הדבר הזה נכון גם בקשר לזמני תפילות, כלומר לשעון קיץ, שעון חורש וכדומה, נכון לגבי אוכל כשר, נכון לגבי דברים אחרים. אם רוצים שיהודי שומר מצוות יוכל להשתלב במדינה הזאת ולא להיות איזשהו גרור או לבנות לעצמו שוק לחוד, עם כל הדברים האלה זה גם כן דברים אפשריים, אנחנו חייבים שבמדינה יהיו סמנים ברורים מאוד, שהמדינה הזאת קשורה גם לשמירת שבת, גם לשמירת כשרות, גם לשמירת זמני תפילה בצורה זו או אחרת. אפשר וצריך למצוא את הפשרות, דוגמה באמת קטנה, עלובה, אבל קיימת בשאלה מתי יכול לפעול שעון קיץ, מתי יכול לפעול שעון חורף, ואני מזכיר ששעון קיץ הולך על פני רוב השנה ושעון חורף כיום על פני מיעוט שנה, אבל הדברים האלה צריכים לבוא בחשבון על ידי המדינה. אני אומר, כאן הנושא של השבת עיקרי מאוד. נושאים הצהרתיים כמו חזיר, חמץ, שאלות של שבות ורישום וכדומה, חשובים מאוד.
יש לי תעודת זיהוי כבר בלויה, נסו לחשוב על פי צבע זקני, כמה שנים היא, וכשבאתי למשרד הפנים, צורך חידוש דרכון שאני לא צריך אותו, אבל ראו את תעודת הזהות שלי, אמרו בוא ניתן לך תעודת זהות חדשה. לא הסכמתי, אמרתי בשום פנים אופן, אני שומר את תעודת הזהוי הזאת מכל משמע. משום שבתעודת הזהוי שלי כתוב שהלאום שלי הוא יהודי. בתעודות הזהות היום בעוונותינו הרבים, קואליציה בין מרץ לש"ס, לא צריך להיות כתוב בתעודת הזהוי שהוא יהודי. לדעת מרץ, כי לא צריך להיות כתוב יהודי, ובגלל ש"ס, בגלל שלא צריך תעודת זהוי. אבל זה לא משנה, התוצאה היא אותה תוצאה. יש כאן איזו קואליציה מימין ומשמאל מבחינה דתית, שבגללה לחרפתנו זה לא כתוב. אני חושב שהדבר הזה מבחינה הצהרתית חשוב, היא עיישה חילי, אני מחזיר את זה מחר, עם כל הבעיות וכל המחלוקות שקיימות, מי הוא יהודי וכדומה, אני חושב שהדבר הזה הוא דבר חשוב. אני רוצה לדבר על סיבה רביעית, שוב שלישית בין הסיבות הרלוונטיות, קשורה בסיבה הזאת, חשש מניתוק של ציבור שומרי המצוות מן הציבור הכללי. לאחרונה, גם כדבר שאני בוחש בו לא מעט, עולה השאלה של עירוב נשים ביחידות שדה בצבא, עם כל המשמעויות שלא נדבר עליהן עכשיו, והרעיון שעולה, דתיים שלא ירצו, אז יבנו להם יחידות משלהם. כן, ערך השוויון שאמרנו, מה עם ערך הריהוט? זה לא ערך שצה"ל מנוע לה. תסתכלו ותראו, בקוד הצבאי האתי, אנחנו בנויים על ערך הריהוט. רוצים שיחידות דתיות יהיו לבד, ואז יהיו כל מיני הסכמים קואליציוניים, את מי ישלחו קודם ואת מי לחזית לבנון, והסכם קואליציוני שאלה ילכו לחזית ירדן ואלה לחזית מצרים, מי השכן יותר קשה, מי השכן יותר קל. לאן נגיע עם זה? אם אנחנו רוצים לדבר על שילוב, השילוב חייב לכלול התחשבות בכולם, גם כשזה קשור לצבא. אני לא יודע למה הצבא נכנס לסמטה השנויה במחלוקת הזאת של המגדר וכל הדברים האלה, אבל זה מחוץ לרעיון שלנו. זה מתקשר גם לשאלת לסכנה של סתרי יוחסין. סכנה עומדת במקומה, ומחר כבר יהיה ניתוק בקשרי נישואין וגירושין. אם לא יהיה חוק אחד לכולם, אני לא אומר מה החוק הזה צריך לכלול, מה הוא לא צריך לכלול. שאלות של גירושין הוא ודאי צריך לכלול, שאלות של נישואין אפשר להתווכח פה, אפשר להתווכח שם. אבל אם אנחנו נגיע לסתרי יוחסין, אנחנו גורמים פה פירוד בעם בדיוק מה שהיה בתקופת, באופן פרדוקסלי, בתקופת האמנה. אבל אני מתכוון לאמנה שמופיעה בספר נחמיה, לאמנה של עזרא ונחמיה, שכל מי שלא חתם עליה בעצם מופקע מנישואין וגירושין משאר העם. ואיך נראה בית שני בהמשך? אתם יודעים טוב כמוני, לא נחזור לדברים. הדברים האלה קשורים כאמור גם לכך שאם אנחנו נאלץ בגלל שבת, כדי שפחות אנשים יחללו שבת, לבנות שוק שמתאים לאנשים שומרי מצוות, אוי ואבוי לנו. נכיר אחד את השני רק דרך מסך הטלוויזיה. אפשר יהיה, אילוץ כזה יכול להיות, שיהיה שוק של שומרי מצוות. אני כבר היום משתדל בתחנות דלק, לגשת לתחנת דלק ששומרת שבת, ולא בגלל שאני לא אוהב מחללי שבת, אלא בגלל שאנשים האלה זקוקים לי יותר פרנסה, בגלל שהם לא יכולים לעמוד בתחרות. לשם אנחנו רוצים להגיע. אני נוהג את זה, מה הילדים שלי מבינים ממני, אני כבר לא לגמרי ברור. וברור לאן זה הולך. אני מגיע לנקודה החמישית. ואחרונה, כאן. לפני שאני נוגע בשאלות אחרות, איפה אני עובד עם השעון? כמה זמן? לא חשוב, עוד 10. מה? 10. עשר. ל-24 או ל-25? עוד 10. עוד 10. ל-24 זה כבר ל-25? 24 וחצי. טוב. הורג לי דקה, אבל בסדר, לעניין שלנו אני עובר לסיבה החמישית, ומגילת העצמאות קובעת, אני עוזב כרגע את השאלה של יהודים, שמדינת ישראל תהיה מושתתת בין השאר על חזון הצדק של נביאי ישראל. מציאותה של שבת, שמתחללת בעיקר בבתי המסחר, ואנשים נאלצים לעזוב את ילדיהם, לעזוב את משפחתם, ולעבוד שם ביום השבת והילדים שלהם, אני לא יודע איפה מסתובבים. אנחנו מדברים במאות אלפי אנשים, לא פחות מזה. המציאות הזאת, בעיקר שנוגעת לעבודות הפשוטות, לאנשים שחייבים להיאבק על כל פרוטה בפרנסה שלהם. כמו הבטחה,
כמו לעמוד ליד הקופה הרושמת, ובדברים אחרים, מציאות כזאת לא מושתתת על חזון הצדק של נביאי ישראל. אנחנו הולכים לעשות חיים ולעשות את הקניינים שלנו על חשבון זה שאנשים אחרים לא יכולים להיות עם הילדים שלהם ואין להם ברירה, כי הם לא ימצאו מקום עבודה אחר והם לא יביאו לכם הביתה. מדינה שמושתתת על חזון הצדק, אני לא מדבר עכשיו על שום גורם דתי, לא יכולה לפעול כפי שמדינת ישראל פועלת. הדברים האלה שייכים בעיקר ואולי רק לגבי השבת, גם לגבי כמה דברים אחרים. אני חוזר. ברשות הרבנית טובה, ברשות הרב מוישה, ברשות ראש הישיבה, ברשות הרבנים, ברשות התלמידים, ברשות הציבור. פעם אחרונה שאני לא יודע מה עמדתי בכיתה הזאת, אבל התקיים גם כן דיון לפני שנים אחדות, אני זוכר שברון בעצמו השתתף בדיון, חושב שהגיב בסוף הדברים, חבל על דעת דין ולא משתתף. השאלה של החקיקה הדתית זה שאלה עד כמה אנחנו הציונות הדתית מוכנים להשקיע בתחום הזה, עד כמה להתאמץ, מה המחירים שאנחנו מוכנים לשלם עבור חקיקה דתית. כי אם הכל הולך כשורה אז אין כל כך הרבה דיון, בכל דיון תמיד השאלה על מה אתה מוכן לוותר, איזה מחיר אתה מוכן לשלם על מנת שתהיה חקיקה דתית במדינה. לעתים זה מחיר מגזרי, לעתים זה אפילו מחיר כלל ישראלי, וצריכים לשקול מתי זה משתלם ומתי זה כדאי. אבל עם יד על הלב נדמה לי שעבור חלק גדול מן הציבור שלנו החקיקה הדתית היא לא דבר חשוב. מחר בבוקר יודעים שאין חוק חמץ, אבל הציבור שלנו, טוב, אז אין חוק שאוסר מכירת חמץ בשבת, הציבור שלנו לא יזדעזע, הציבור שלנו לא ייפול מהכיסא, בכל הפחות הציבור שאני מכיר אותו בסביבתי, הוא לא יתרגש מעבר למידה, הוא יצא להפגנה על עניינים חברתיים, צדק חברתי, יצא להפגנה על עניינים של ארץ ישראל, הרס יישובים, לא יצא להפגנות על חקיקה דתית. הסיבה היא פשוטה, חקיקה דתית היא בסופו של דבר סוג של כפייה, ואנחנו לא בנויים נפשית לכפייה. אנחנו כולנו התחנכנו על חינוך שהוא בערך ליברלי, ולכן כל המושג של חקיקה הוא זר לנו, כיוון שהוא כרוך בכפייה. קשה לנו לכפות בתוך הבתים שלנו, קשה לנו לכפות אל היחיד, ואנחנו גוזרים מן היחיד אל הציבור ואל החברה. וגם אנחנו לא מאמינים, לא מאמינים בתועלת, לא מאמינים ביעילות, לא מאמינים שזה יתרום משהו. לכן זאת הסיבה שהציבור שלנו לא נמצא בחוד החנית של כל הסוגיות של חקיקה דתית, כי זה זר לרוחים. כך אני רואה בכל הפחות בתוך הציבור שלנו. לכן מאוד קל לנו לאמץ את המשפט המפורסם של הרב קוק בתחילת איגרות ראייה, שרב קוק אומר שאם אנחנו לא מסוגלים לכפות, אז כנראה שזה רצון השם. או בלשונו, זאת היא עצת השם, שכפי אותו המיעוט שכוחות האומה מתמעטים, כן ינגרע כוח היכולת, ומניעת היכולת היא לנו לעד על חפץ השם. אז זה. הנה גם קיבלנו הסכמה אלוקית, אין כל כך הרבה חקיקה דתית, אין לנו כל כך יכולת, והנה הקדוש ברוך הוא
תומך בזה, ודי לנו בכך. אני חושב ש... אני יודעתי שחלק מן השאלת החקיקה הדתית היא קשורה בחזון. ואיך אנחנו רואים בסופו של דבר, בסופו של תהליך, את מדינת ישראל? האם אנחנו חולמים שמדינת ישראל בסופו של דבר תהיה מדינה שתקיים את התורה ותקיים את ההלכה? האם בכלל זה נמצא בחזון שלנו? לא! כל אחד יגיד, כן, ודאי רוצה שמדינת ישראל תקיים את התורה. אבל אם אנחנו בכלל מעלים לדעתנו שזה דבר שבאיזשהו שלב, באיזשהו דור יתממש. או שזה מין הלכתה למשיכה, כלומר הלכתה לאינסוף לא ברור. מה שאנחנו מאמינים שבסופו של דבר מדינת ישראל תגיע לאיזשהו מקום, מדינת ישראל, מלכות ישראל, לא משנה, בגלגולים שלה, תגיע באיזשהו שלב שהיא תקיים את תורת ישראל. ואם תקיים את תורת ישראל, איך תקיים את תורת ישראל? אפשרות אחת, שכולם יקיימו את תורת ישראל מרצון. אפשרות השנייה, הגדרת הרמב״ם בהלכות מלכים, שאם קם מלך מבית דוד, הוגה בתורה ובמצוות, ועוסק במצוות כדוד אביו, כפי תורה שבעל פה, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, ויקוף כל שבטי ישראל ללך בה ולחזק בדקה, וילחם מלחמת השם. אז רב עזרא ציטט מפרק ד', ואני מביא מלכות משיח. ככה רמב״ם מתאר את העידן המשיחי, כל הפרות תחילתו של העידן המשיחי, שקם מלך מישראל ויקוף כל ישראל ללך בה. אז אני לא אומר שזה אידיאל, אבל לכל הפרות זאת אפשרות שקיימת בזה חזון רחוק, שהוא אפילו החזון המשיחי של מלך המשיח. אני חושב שחלק מן הציבור שלנו לא מוכן לקבל את החזון הזה שאיזשהו שלב בתולדות העם ישראל, כל עם ישראל יקיים את המצוות. היום יש חילון, חלק מן הציבור שלנו רואה את החילון כעובדה מוגמרת, ומזה אפילו גוזר את החזון לעתיד. קראתי מאמרים אחדים של אנשים טובים, שהחזון שלהם המשיחי זה חברה משותפת של חילונים ודתיים, וזה ימות המשיח. אז אם החזון שלך זה חזון שבו מחצית מן החברה היא חילונית, אז באמת אין שום סיבה להתאמץ בחקיקה דתית. זה חבל, זה מיותר, זה סתם מרגיז, זה סתם מכעיס, כי בין כה וכה אנחנו לא שואפים לשם. אי אפשר להאמין בחקיקה דתית, אי אפשר לתמור בחקיקה דתית, אלא אם כן אתה מאמין שאי פעם אנחנו צריכים להגיע ליד הזה שמדינת ישראל, מלכות ישראל, אחד מגלגוליה תחת המשיח מבית דוד, תקיים את התורה. ואז אנחנו מנסים בדרכים כלשהם, טובות פחות, טובות יותר, לקדם את החדזון הזה. וחלק מן היחס של הציבור שלנו לחקיקה דתית, נגזר מסוגיית החזון. אם אין חזון, אז אין גם כן הווה. כי תמיד ההווה נגזר מהחזון. הרב יעקב הזכיר בקצרה את דבריו של הרב ישראלי. אני מתנצל, אני אחזור על מקצתם ואחדד אותם, ואראה שהדברים לא כל כך פשוטים לעניות דעתי, אבל הם באים מכיוון אחר. אז כפי שהזכיר הרב יעקב, האם יש לנו חובה לכפות את המצוות? טוב, אז זה גמרא, כתוב פורש בגמרא, שצריך לכפות את המצוות, וכתוב שמקים אותו עד שתצא נפשו, נחלקו האחרונים, תצא נפשו עד בכלל, או שלא עד בכלל, עד כדי כך, מחלוקת בין האחרונים, שמקים אותו עד שתצא נפשו. אז יש על זה שתי שאלות. שאלת מי הגורם הכופה, והשאלה השנייה, זה המטרה. לגבי הגורם הכופה, כפי שהזכיר רב יעקב, שמחלוקת בין הקצות לבין הנתיבות, האם זה כל אדם פרטי יכול לכפות? או דווקא בית הדין? הרב ישראל חידש בזה חידוש. אחד ממאמריו, אחד מהרצאותיו, אמר שאם זה בית הדין הכופה, הבית הדין זה כלל ישראל, ואם זה כלל ישראל שכופה, אז צריך רוב דתי.
מיעוט דתי לא יכול לכפות בגלל שבית הדין הוא מייצג את הכלל. מייצג את הכלל הקיים. ובתוך חברה, שרוב החברה היא חילונית, בית הדין לא יכול לייצג אותה כדי לכפות. חידוש. לא בטוח שדברים פשוטים, אבל כך הוא טוען. אבל כל זה, זה לגבי מצוות עשה. לגבי מצוות לא תעשה, כולם מסכימים שגם היחיד יכול לכפות. הדבר השני שעוסק בו רב ישראלי, זה לגבי המטרה. ובזה הוא מביא הרבה אחרונים, שהמטרה של הכפייה זה עד שיומה רוצה אני, שבסופו של דבר צריכים להגיע להסכמה, או בחברה החילונית שאי אפשר להגיע להסכמה, אז כל הכפייה מיותרת. אז הרב ישראלי שואל, ומה לגבי מצוות לא תעשה? אז כותב, מביא רן, שרן כותב שאם היה פסח, ואוכל חמץ, ולמלכינן לה, ולא רצה לעמוד מלאכול חמץ, אף אגב למצווה תעשה, לא תעשה היא, מכינן לה, עד שיומר רוצה אני, או עד שתצא נפשו. מכאן למד הרב ישראלי שגם לגבי מצוות לעשה, צריכה בסופו של דבר להיות הסכמה. גם במצווה תעשה, אנחנו מבינים שצריכה להיות הסכמה, עד שיומר רוצה אני, שיזדה, יקיים את המצווה. גם לגבי מצוות לא תעשה, עד שיומר רוצה אני. הרב ישראלי לא מסביר את הדברים. נדמה לי שאיזשהו מקום הוא מזכיר את שיטת הר"ן, את שיטת יוסף אלבו בספר העיקרים. יוסף אלבו בספר העיקרים דן, האם אדם מקיים, יש לו שכר על מצוות לא תעשה. לא תעשה, הוא לא עשה כלום. לדוגמה, אני לא גונב. אני מקבל שכר. אני לא רוצח, ברוך השם. אני מקבל שכר. אז הרב ישראל העיקרים אומר שאם אדם עומד בלחץ והיה לו פיתוי והתגבר על הפיתוי, אז הוא מקבל שכר גם על המצוות לא תעשה. ומזכר מסיק הרב ישראל שגם לגבי מצוות לא תעשה צריך להיות בסופו של דבר הזדהות. אבל אחרי כל זה, כותב הרב ישראל שיש גדר אחר. והגדר אחר זה הפרושם איסור. הוא טוען שהגדר הזה של הפרושה מאיסורה הוא גדר שונה לחלוטין. והוא קיים בכל מקרה. אמנם יש מחלוקת באחרונים, אם יש חובה להפריש מאיסור אדם שעובר עבירות במזיד, אז הרב ישראל מבלבל בזה, כפי שהזכיר רב יעקב, שזה רע, אומר שכוונת הדברים שמי שעובר במזיד, ואתה תמנע בעדו, והוא שוב יחזור לזה, ושוב יחזור לזה. אבל בסופו של דבר כותב הרב ישראל, אחרי חובת הפרושה מאיסורה, מטילה את החובה לנצל את האמצעים האחרים הנהוגים כיום בחברה, וזו ההתארגנות של ציבור שומרי תורה לשם ניהול מאבק פוליטי, ולהעביר במוסדות המחוקקים של המדינה חוקים מתאימים שיהיה בהם משום הפרושה איסור. שרק כל מה שאפשר לנצל ולהשיג את המטרה, אנו מחויבים להשתמש בו. ואם אמנם אין בחקיקה חוק משום החזרה למוטב, ונמנע מלעשות מפחד עונש חוק המדינה עדיין אינו שומר תורה, כל תוכן הפרושה באיסורה כבר נתבהר שאינו מכוון להחזרה למוטב אלא לריסון עוברי עבירה, ודבר זה מושג על ידי חוק המדינה. אם כן, פעולות המביאות לחקיקת חוקים מעין אלה ומחריקים את הציבור מן העבירה הן ראויות והכרחיות. אז זה חידוש. יש מושג של כפייה, יש מושג של הפרושה באיסורה. נדמה לי שאם אנחנו רוצים לבסס את האחריות שלנו על חקיקה דתית או חקיקה יהודית, זה לא מבוסס על כל מה שהזכרנו לפני כן. כל מה שהזכרנו לפני כן זה כפייה על היחיד, כדי להחזיר אותו למוטב, על מנת שיזכה לעולם הבא, על מנת שיקיים מצוות. אנחנו צריכים לבסס את הדברים על הר"ן, על משפט המלך. תפקידו של המשפט של המלך זה לא תפקיד דתי. כשהר"ן אומר שיש למלך תפקיד לשמור על היהדות, לשמור על קיום התורה בתוך החברה, הר"ן לא מתכוון לתפקיד דתי, אלא יותר לתפקיד לשמור, להגן על החברה, לצבוע את החברה, לשמור שהחברה תתנהל באופן תקין. זה לא מכוון כלפי הפרט, אלא מכוון כלפי החברה, כלפי המדינה.
לכן, אני חושב שאחד התפקידים החשובים ביותר של החקיקה דתית, יש להם תפקיד אולי סמלי לחבר בין דת למדינה. זה התפקיד. ראיתי, ניסיתי, קראתי מעט מהדברים של דוקטור זרח ברפתי, שהוא היה בין אלה שפעלו רבות בשנותיה הראשונות של המדינה על חקיקה דתית. ובעצם אחד, וגם הרב הרצוג, אחד הדברים החשובים שלהם זה היה שיהיה קשר בין דת למדינה. הקשר הוא קטן. היקף החוקים של חקיקה דתית הם בודדים. יש רישום, נישואים, יש שבת, חמץ, לא למכור ברחוב חמץ, חזיר, דברים בודדים. אבל הדברים הבודדים האלה שהם סמליים מחברים בין דת לבין המדינה. ולכן אפילו אם יישאר חוק אחד, הרווחנו. למה? מבחינה הצהרתית, המדינה הזאת איננה מדינה ככל העם. היא מדינה שיש בה חיבור כלשהו בין דת לבין מדינה. רב קוק כותב שמסביר על הפסוק, והולך אתכם קוממיות. שחזן מסבירים שקוממיות זה שתי קומות. אז מה זה שתי קומות? אז רב קוק מסביר קומה של קודש וקומה של חול. עצם העובדה שהמדינה שלנו היא מדינה אנומלית, לא מדינה נורמלית, מדינה משונה שבה יש חיבור בין דת לבין מדינה, זה הישג המשמעותי של החקיקה הדתית כדי לצבוע את המדינה באופן בצבע אחר. אני רוצה לומר יותר. וגם על ידי זה לאפיין את החקיקה הדתית. חלק גדול מהחברה שלא שומרת תורה ומצוות, יש לה קושי גדול בהגדרת הזהות היהודית שלה. השתתפתי בהרבה הרבה כנסים, כמה זמן יש לי אריה? ברוך השם. שבע דקות. השתתפתי בכנסים רבים, שבה דוברים מהמכוני הציבור החילוני שלא שומר תורה ומצוות, אמר שהוא מתקשה להגדיר את הזהות היהודית שלו. אפשר להגדיר את הזהות על ידי שפה, על ידי צהל, על ידי ההמנון, על ידי הדגל. אבל מתקשה מאוד בהגדרת הזהות היהודית שלהם. החקיקה הדתית היא עוד אלמנט, עוד מרכיב שמגדיר את הזהות היהודית. דגל יש בכל מקום, לאו דווקא אצל יהודים. שפה יש בכל מקום. חוקים דתיים זה רק יהדות. חמץ זה יהדות. ולכן כשגם מדברים על שבת, אני חושב שלא יהיה נכון שהחקיקה דתית סביב השבת תהיה חקיקה בעלת אופי אך ורק חברתי. אם זה חברתי, אז זה לא יהודי. זה חברתי. נכון? גם יהודים רוצים לשמור חברת תקינה. אבל זה אין בה את המאפיינים היהודים המובהקים. והמרכיב הזה של הדת בתוך המדינה, הוא נצרך על מנת שחלק גדול מן החברה הישראלית תוכל להגדיר את עצמה בהגדרות של זהות יהודית. בלי זה, יש להם קושי גדול. קושי מובן. אני רוצה לספר שני סיפורים. זוכר שבשני שנים אחדות השתתפתי באיזה כינוס, הייתה שם גברת אחת שהייתה מרצה להיסטוריה, אחר כך, אני לא זוכר, עמדה בראש מרכז פרס לשלום או מרכז רבין, אני כבר לא זוכר. והנושא היה איסור הבאת נבלות, יבוא נבלות. היא אמרה שזה חוק כפייתי ואנטי דמוקרטי. ואז שאלתי אותה, מה עם חזיר? אמר, חזיר? חז וחלילה. אמרתי לה, מה ההבדל? כידוע, חזיר זה לאו פחות חמור מאשר איסור נבלה. כמובן, לא אמרתי לה את זה, אני אומר לעצמנו. אז שאלתי לה, וחזיר? והחזיר? אמר, חזיר? הסבתא שלי מסרה את נפשה לחזיר. בשום פנים ואופן לא חזיר. מה בעצם היא אמרה? איך היא פתאום הפכה להיות צדקת סביב נושא החזיר? שהחזיר זה אחד מה... איסור חזיר זה אחד מהמאפיינים של הזהות ושל המורשת.
בלי זה, קשה לה להגדיר את המורשת שלה, את הזהות היהודית שלה. זהות ישראלית אפשר, זהות יהודית. ועצם העובדה שבתוך המדינה יש חקיקה דתית, יש חוקים דתיים, זה מאפשר לכל החברה הישראלית להגדיר את עצמה בצורה הרבה יותר בהירה וחדה בזהות יהודית. בפסח, חברת כנסת אחת ששכחתי את שמה, הציעה לבטל את חוק איסור מכירת חמץ. ונמצאו אנשים, לאו דווקא מן המחנה הדתי, שאמרו בשום פנים ואופן, בשום פנים ואופן, אין לבטל, שמעתי את זה ברדיו. אני לא זוכר מי אמר מה ומה אמר מי, אבל נמצאו אנשים, גם עיתונאים וגם חברי כנסת, לאו דווקא מזוהים עם הציבור הדתי, שיצאו בזה בחריפות. למה? כי חמץ זה דבר שמאפיין את הזהות היהודית. אין אצל אומות העולם חמץ. זה הגדרת זהות, אחד מהמאפיינים המובהקים של הזהות היהודית. אני רוצה לסיים בתהיות. שואלים, שמעתי כבר פעמים רבות את הרב יעקב, הצעות שלו בנושא חוק השבת, ובאמת קטונתי לגביו, לידו התמחה גברה, וצריך לדעת שגם בנושאים של תורה ומדינה, אנחנו יושבים בית המדרש, זורקים סברות לכל עבר, צריכים להתמחות, צריכים לעסוק בזה, צריכים להשקיע בזה. רב יעקב הוא אחד המומחים בנושאים האלו. ותמיד שאלתי את עצמי, יש לו הצעות כל כך טובות. אז למה לא כולם מאמצים אותם? בכל הפחות, ציבור הרבנים. וכל פעם יש כמה רבנים שאומרים כן, הן ולא ורפיה בידה, ואחר כך זה נשאר ברפיה בידה. הזכיר הרב עזרא שהחקיקה הדתית במדינת ישראל ראשיתה בסטטוס קוו. סטטוס קוו פירושו של דבר, כך קראתי שכתב דוקטור זרה ואהבתי, שהוא ראה את הפלונטר שעומד להיווצר עם הקמת המדינה סביב הנושאים הדתיים, אז אמר בוא נשאיר סטטוס קוו. מה זה סטטוס קוו עם הקמת המדינה? מה שהיה בתקופת המנדט. זאת אומרת, אנחנו בעצם נמצאים בסטטוס קוו מה שהיה בתקופת המנדט. אז לעתים זה נשמע מגוחך לחלוטין. מה שהיה בתקופת המנדט? מה זה, הבריטים יקבעו לנו מה יש פה חקיקה דתית במדינת ישראל? נכון, זה מגוחך. לפעמים זה יוצר דברים משונים. אבל החשש שכל תזוזה תפיל את הכל. וזה החשש. יש סטטוס קוו. יש בו חסרונות. יש בו מעט יתרונות. יש בו קצת שבת שולך וכל הזמן מקרסמים בו. יש בו חמץ. יש בו חוק השבות שהוא לא מלא. יש בו חוק נישואים וגירושים במעמד אישי, שגם כן יש בו בעיות. אבל החשש הוא שברגע שנשנה הכל ייפול. וככה אפשר להגיד, זה מה שהיה, זה מה שיהיה. אני יודע שמה שאני אומר כרגע זה נורא ואיום. כי אנחנו אנשי דת ואנשי רוח, ואנחנו אוהבים דברים שיש בהם היגיון פנימי, ופנינו אל העתיד. אבל כמה וכמה ניסיונות שנעשו במדינת ישראל לשנות דברים מתור רצון טוב, הזיזו את הכל, עירו את הכל, ובסופו של דבר הכל נפל. אז אני תומך באופן עקרוני במה שאומר הרב יעקב. הצעות שלו נפלאות. האם זה השעה? האם זה לא השעה? אני לא יודע. רבי יעקב, יש לו המון עוז, המון תעוזה. אני תמיד שואל את עצמי, הנה, בבחינת רבי זכריה בנפקולס, שאני מתלבט, ובגלל זה לא עושה כלום. אינני יודע. אינני יודע. זאת התלבטות. האם השבל תעשה הזה
הוא דבר נכון, דבר מוצדק, דבר שיש בו איזה עוצמה גדולה, או שזה סתם, איזה חולשה שנובעת מהתלבטות, שנובעת מחוסר החלטיות. אינני יודע. אני יודע שיש עוצמה גדולה לדברים קיימים. דברים חדשים, הם חדשים, כלעומת שבאו, כך יכולים ללכת. דברים שיש להם ותק, קצת קשה להזיז אותם. השתתפנו אני ורבי יעקב באיזה כנס שהופיע שם ראש עיריית ירושלים, ניר ברקת, בנושא השבת. ושאל אותו, מה אתה עושה בירושלים? נתן לנו דרוש של 25 דקות, שבו הוא הסביר איך שהוא שומר בקפדנות ובנאמנות על הסטטוס קוו. וזה תצדקה כזה ותצדקה כזה. איזה עדים, סוף השיחה שלו, זה מה שציפיתי לשמוע ראש עיריית ירושלים? איך שהוא עושה תצדקה כזה ופרשנות מילולית של איזה סעיף בסטטוס קוו בעיריית בירושלים? זה נראה כאילו משהו רדוד, משהו טכני, פוליטי, ברמה הנמוכה ביותר. אבל מצד שני, הוא יודע שכל זוזה קלה מעבירה את כל התבר. אז אם באמת חברה ישראלית תגיע להסכמה מלאה, אני מייחל שתגיע להסכמה מלאה, אם החברה הישראלית תגיע להסכמה מלאה, באמת להסכמה, לא לכפיפת ידיים על איזה הסכם, גם אם קוראים לו ההסכם מידן גביזו. אם תהיה הסכמה מקיר אל קיר, אז יש איזשהו סיכוי של איזה בסיס יציב. אבל אם נשיג, נקדם ונשנה דברים על חודו של קול ועל ידי הסכמה של איזה קואליציה, ויום אחד ש"ס תגיד, לא יודע משום מה, כן, וישנו את החוק, אני מסופק אם זה יחזיק מעט. אני מסופק. תודה, יש לנו זמן לשאלות, לא להרצאות, אלא לשאלות לדוברים. אני מראש מבקש שכל מי שישאל שיקום וישדר בכל מה שיותר, גדול, כדי שזה ייקלט. בתור מי שכרגע מחזיק במיקרופון, אז אני לוקח לעצמי שתי שאלות ראשונות. כן, מי ששואל גם יגיד למי הוא מכוון את השאלה, אפשר לכוון לשני הדוברים. שאלה ראשונה, שלא שמעתי תשובה, אולי פספסתי. נדמה לי שהיסטורית, ודאי מאז הפרסום של האמנה, וגם הרבה שנים לפני כן, כל הצעה מעשית שעלה על שולחן הכנסת, על שולחן הציבורי, לאיזשהו הסדר אמנתי, נכשל בגלל שהציבור הדתי, הנציגים הדתיים, המפלגות הדתיות, בסופו של דבר לא היו מוכנים לחתום על הצד של ההתר. אני שואל מה מותר, האם מותר, ומה מותר לציבור הדתי לחתום שלא לפי ההלכה. האם מותר לחתום על חוק, להצביע בעד החוק, לא רק להגיד שאנחנו מקבלים אותו, להצביע בעד חוק שאומר שלדוגמה, זה רק דוגמה, תחבורה ציבורית מותרת בשבת. מותרת, כלומר, חוקתית, לא הלכתית. כי בהיסטוריה נציגים דתיים לעולם לא יחתמו, וגם עיקר ההתקפה על אמנת מידן גביזון היה בדיוק בנקודה הזו. אז מה, למה יישא, האם מותר? עכשיו יש שלוש אפשרויות, שזה אסור, ב' זה מותר כי יש אבירה לשמה, אז אנחנו נשלם אחרי כי אני רוצה את הרווח. ג' לא, אני חושב שזה אסור לנזור בשבת, אבל אני חושב לצורך הציבור הזה, לצורך הציבור שנקרא מדינת ישראל, אז אנחנו יכולים להיות גם בעד, להגיד זה החוק שאני חנכתי עליו. זו שאלה ראשונה לשניהם. ושאלה שנייה, הרב אבינר דיבר, זו שאלה לרב אבינר. הרב אבינר שאל האם הציבור שלנו באמת מאמין שהחזון המשיחי זה שכל יהודי ישמור כל המצוות. אז אני מבין את השאלה, וזו באמת שאלה חשובה, כי אנשים מסובכים, יש הרבה חלקים ללב. אני יודע שכל יהודי כל יום שלוש פעמים ביום אומר על כן נקווה לך השם אלוקינו לראות מראה ותברזך להביא גאולים לארץ, לא יהודים אלא וכל בני בשר יקראו בשמך.
אז יודע שהם מאמינים בזה. עכשיו השאלה היא אם הם מפנימים את זה. אבל זה לא קשור לעניין שלנו, ואני רוצה להעביר את ההבדל. ברור שאני רוצה שכל יהודי, השאלה אם המדינה תיאורטית ומעשית, כלומר המדינה של הרמב״ם, או מדינת ישראל, אם זו תפקידה, אם אנחנו רואים שבתפקידה רק אפילו לקדם את העניין הזה, או שיש לנו גם מבחינה דתית, יש לנו ציפיות אחרות, או לא ציפיות בכלל, או ציפיות אחרות, מה אנחנו רוצים מן המדינה. ולציבור, בבקשה, לעמוד ובקול. אני לוקח בשתי שניות ולא בצורה מדויקת לסכם כל שאלה כדי שזה ייקלט בחדרים הרחוקים ואולי בהקלטה. השאלה הייתה האם, אני מקצר, האם יצא שכרה והפסדה בחקיקה וצריכים למצוא דרכים שפחות פוגעים, פחות גורמים לתגובות שליליות. כן. יש הנחה שכשאנחנו רואים דת או חקיקה דתית, שמדובר בשרת ומדובר בשבת כשרות וכולי, מי שדתי הוא שומר שבת בכשרות, ומי שלא, אז הוא לא שומר כלום. אני רוצה לשאול, הדת שלנו היא כוללת בתוכה הרבה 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 מצוות, תרי"ג. ששבת זה אחד וכשרות זה אחד, אבל גם לא תרצח, לא תקנוב, כבד את אביך ואת אמך, או כמו שיש אפילו חוק במדינה שלנו היום, שנקראת לא תעמוד על דם רעך, אלו גם הלכות שאנחנו מכירים מתרי"ג מצוות. ובאיזשהו מקום אני שואל את עצמי, אם אני לוקח את החילוני הרגיל שאני פוגש יום-יום, ואני שואל את עצמי, מבין עשרת הדיברות, יכול להיות שהוא לא שומר שבת במובן ההלכתי שאני מבין, אבל אני מנסה את ההסתכלות על יתר התשעה, הוא די שומר אותם, ואו מאמין בהם, כל אחד לפי הסיבוב שלו. אז אולי הטעות שלנו זה שאנחנו מסווגים את הדת כשבת וכשרות במקום מערכת השלמה הגדולה שבאמת יש לנו. בקיצור, השאלה היא האם למיין או האם למצוא באיזו מצוות צריכים לדחוף שמתאימים ואיזה לא. חלק זה הערות קצרות, יש לי כמה סוגיות שאני רוצה להגיד. לכן הטיעון שכל המשנה ידו לתחתונה וכיוצא בזה הוא טיעון לא רלוונטי, לחלוטין לא רלוונטי, ואני בטוח שאתה רוצה להתייחס לזה. וזה לא חרפתיק, זה נחמד, אבל זה מפני 50 שנה. כדאי להיות כאן ועכשיו, אבל כמו שאתה אומר, בבית המדרש צריך לעסוק בזה, אבל לעסוק במה שקורה היום. זה אחד. לרב, הטיפולוגיה של חמשת הסיבות היא מהירת עיניים. חמשת הסיבות לטובת חקיקה דתית. שלוש וארבע, או שתיים ושלוש, שזה היה כדי שהדתיים יוכלו לחיות במדינת ישראל, וכדי שהדתיים יוכלו לחוש חלק במדינת ישראל. זה שני רציונלים מצוינים, אבל היה נדמה שהיה פער בין הרציונלים לבין הדוגמאות שנתת. רוצה לומר, יש לפעמים תחושה, ופה אני לא מביע עמדה, אני רק, זו אובזרבציה, שיש טיעון, ואחר כך הדוגמאות שמובאות, כשכביכול מבוססות על הטיעון הזה, יש תחושה שזה יותר תירוץ מאשר הדבר האמיתי. רוצה לומר, האם האדם הדתי באמת לא יוכל לחיות אם כל מיני דברים מסוימים יהיו במדינה או לא יהיו במדינה?
ספק גדול, והשאלה אם כשאתה מדבר איתי על רישום כיהודי בתעודת הזהות, אתה לא בטוח איזה קשור דווקא בהכרח בשאלות של דת ומדינה, זה כמובן לא קשור לזה דווקא. האם הדבר הזה קשור שיוכלו לחיות או שיהיו חלק? שיוכלו לחיות בוודאי, שלא, ושיהיו חלק, השאלה אם אנחנו לא לפעמים קצת מתלהמים, כלומר, אני לא מרגיש חלק, אני לא מרגיש חלק, זה כבר. דבר אחרון, כי אני גם נציג של הרב ליכטנשטיין פה, לא מזהה בזה, הרב עשה הבחנה ברורה בעניין של חקיקה דתית בין חקיקה דתית כופה וחקיקה דתית לא כופה. הוא הגדיר בצורה מדויקת שמושג הכפייה הוא מושג הרבה יותר מצומצם ממה שנוכל לטעון. ולכן כמובן שלא כל חקיקה דתית היא כופה, וגם בנקודה הזאת יש מקום אולי לעשות את ההבחנה. כלומר, גם אם אנחנו מקבלים, בין אם נשאר חושת הרצון הרב אבינר, ובין אם כי אנחנו באמת התמדנו את זה, וזה ערך שאנחנו מאמינים בו, לא ברור לי מה דעתך בעניין הזה, בעניין הערך של הסובלנות, או ההתנגדות לכפייה והחירות, בנקודה הזאת, מה שאני רוצה לומר הוא שזה רלוונטי לגבי חלק מסוגיות החקיקה הדתית, ובוודאי לא לגבי סוגיות. תודה. עוד שאלה אחת, בבקשה. אנחנו עומדים בזמנים. השאלה לרב אבינר, מה ההבדל בין החקיקה דתית שהיא כפולה כאילו, ובין שאר החוקים בתחומים אחרים? אבל בכל התחומים, הגורם המחוקק הוא אותו גורם. אוקיי. שאלה, רבי יעקב. תחבורה ציבורית, על מה מותר לחתום? האם מותר לחתום שתחבורה ציבורית מותרת בשבת? חס וחלילה, תקצץ ידי לפני שאני אחתום על כזה דבר, לא בא בחשבון בשום פנים באופן. השאלה אם מדינת ישראל תכפה איסור תחבורה ציבורית או לא, זאת שאלה אחרת, מה שתחבורה ציבורית מותרת בסבא. מדינת ישראל אם תכפה או לא תכפה. אגב, אני רוצה להגיד טענה ששמעתי בזמנו, טענה שיש בה הרבה אמת, ניתנה נגד רבנים חשובים מאוד. אמר מישהו, הם קמים בבוקר, בשבת, מסתכלים על השכונה שלהם, קריית משה, ולא רואים תחבורה, אז הם אומרים, מה פתאום שתהיה תחבורה? תסתכלו מה קורה בבאר שבע, מה קורה בגוש דן, מה קורה בכל המקומות האלה, תחבורה ציבורית מטיילת הלוח ושוב בכל המקומות האלה מהתחלה ועד הסוף. האמנה קבעה שהתחבורה הזאת תהיה בכלים קטנים יותר, כדי שלא לשבור לגמרי את אווירת השבת, את הפרסיה של השבת וכדומה. אבל התחבורה הזאת קיימת היום בכל מקום, על מה אתם מדברים? הקשר, אני רוצה לחזור קצת, השאלה של רוחמה לא הייתה מופנה אליי, אבל היה שם איזשהו קטע מסוים שבו אני רוצה בכל אופן לענות לגבי מדינה יהודית. נכון, אנחנו זקוקים בנושא הזה לאמנות, ואני חושב שהדברים האלה יהיו קודם כל על ידי אמנות, ואני מצהיר כאן והצהרתי בעבר. אני רוצה שעל השבת יחתמו ממאיר וילנר ועד איצ'ה מאיר לוי, במושגים של היום. אני מאמין שזה, אני לא אגיד בהישג יד, זה נמצא בתוך האופק. שעל השבת יחתמו כולם בגלל שהשבת היא של כולנו, האם אמנות מספיק? לא, וגם לא מבחינה דתית. ואני אסביר מדוע. כשאני מדבר ביחרות יהודה את יהוידע את הברית בין השם ובין המלך ובין העם, ואני רואה את הערבות של המלך לכך שהעם יהיה בברית עם השם, זה דבר שלא נראה בעיניי מה שקרה. הרב אבינר הלכת על המשיכה, כלומר לאיזשהו חזון שלא קיים. אם השלטון כאן בארץ שומר על כך שהמדינה תהיה מדינה יהודית, לא שכולם שומרים את הרגל עצמות, שהמדינה תהיה מדינה יהודית, אני רואה את השלטון כערב במושגים וביכולות שלנו, לברית בין השם ובינה. אני משווה את זה למה שקוראים יהודים בחוץ לארץ, אני רואה את הערבות הזאת קיימת, לכן אני רואה חשיבות ייצוגית גם לחוק. חוק לא יכול לבוא במקום אמנות. אבל הוא יבוא על גביהם, ואני מאמין שהוא צריך להיות. יש מפלגות שמתפרנסות מהמריבה, מה אני יכול לעשות? אם יפסיקו להתפרנס מהמריבה, אני מאמין, אם תהיה לאמנות ואם יהיה לחץ ציבורי, בסופו של דבר, לדבר הזה יהיה גם החוק. השאלה שמה שאת אומרת שיגדירו אותנו כמדינה אחת וחלילה דתית, את יודעת מה אחת השאיפות שלי? ששבת כאן תראה כמו שנראה יום ראשון בצרפת. אני לא דורש יותר מזה. שבת אצלנו מחוללת הרבה יותר מאשר יום ראשון והרבה מאוד ארצות באירופה. אם אני אגיע לעסק הזה, אני הגעתי להרבה מאוד
שווה לי הרבה יותר מהסטטוס קוו, זכר צדיק לי ורבה, כמו שהגדיר בהחלט פרופסור ספיר, ואני בהחלט, בהחלט, בהחלט מקבל את הדבר הזה. אבל השבת היא של כולנו, מצוות בין אדם לחברו. הנה כאן בדיוק הגענו להבדל בין דתי לבין יהודי. אתה תשאל עם מצוות בין אדם לחברו, ואני מכיר את כל אלה שאומרים את זה. הרעיון שלך התחיל עם ייסוד התנועה הרפורמית בשליש הראשון של, של המאה ה-19. אנחנו נתרכז במצוות שבין אדם לחברו. נכון, אנחנו נהיה דתיים מאוד, כיוון שבתורה כתוב לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, הכל כתוב. כשאתה רוצה לאפיין אותנו כמדינה יהודית, לא תרצח ולא תנאף, לא יאפיין אותנו כמדינה יהודית. תסתכל על המציאות בכל מקום בעולם. במקומות רבים, לא פחות טובה מאשר אצלנו. אני לא יודע אם להגיד את זה בשמחה או בצער. בוא נגיד זה בצער, שאצלנו זה לא יותר טוב מאשר אצלם. ובשמחה אני אומר שאצלם זה לא פחות טוב מאשר אצלנו. אבל אם אתה רוצה מדינה יהודית, הברית נחרטה קודם כל על השבת. ושברו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם ביני ובין בני ישראל. אתה לא יכול לוותר על זה על בסיס כיבוד אב ואם. ותראה את מה שקורה כאן לשבת. דבר אחרון, וזה לפרופסור ספיר, אם אתה הבנת ממני שבגלל שתעודת הזהות שלי בלויה, אז לכן אני לא יכול לחיות, ואני אומר, זה לא עומד בשים שלוש שלי, לא אמרתי. תעודת הזיהוי, אני הייתי צריך בשביל הזיהוי של המדינה הזאת כמדינה יהודית, ורק בשביל הנימוק הזה. אבל אותו יהודי שצריך לבחור בין שבת לבין פרנסה, זה אני קורא יהודי שלא יכול לחיות, ואתה צריך לפעול לטובתו. לא כל הנימוקים שאמרתי שייכים לגבי כל הדברים. זה שייך לו לא יכול לחיות, וזה שייך למושתת את החזון הצדק על פי הנביא. מבינה. קח זמן. נשמע לי חמש. קח את הזמן. האם הסטטוס קוו מת או עדיין חי? אם פרופסור ספיר אומר שהוא מת, אז כנראה שהוא מת. החי, המת לא יקריש את החי, החי לא יקריש את המת. אבל לא אמרתי שהסטטוס קוו, שמאז קיום, מאז הסטטוס קוו של זר ורבטיג עדיין חי וקיים. אני רק ניסיתי להסביר את התמיהה האישית שיש לי כלפי עולם הרבנות, שלא מוכן להזיז מילימטר אחד. אז ניסיתי להסביר את היתרון בשמרנות. נכון, שכרגע הסטטוס קוו הולך כל פעם אחר פעם, עובר כרסום נוסף, וייתכן שעכשיו השבת מחוללת לגמרי. השאלה אם אופציה אחרת היא יותר טובה. וזאת התלבטות גדולה. זאת התלבטות גדולה ומחייבת המון המון אחריות. וכפי שהזכרתי, רבי יעקב יש לו, הוא אדם בעל תעוזה גדולה והוא מוכן ללכת על זה. ואני חושב שחלק מהרבנים לא יודעים, לא בטוחים שבאמת זה יהיה טוב. עד כמה אנחנו מוכנים להתפשר? אז בזה אני ברמה עקרונית מסכים עם רבי יעקב, שאנחנו מוכנים להתפשר מתוך שיקול כללי. יש כמה פוסקים, אני לא יודע מה עמדתו של הרב ליכטנשטיין, קראתי שעמדתו של הרב סולובייצ'יט הייתה נגד. האם מותר להזמין מחלל שבת לליל הסדר? שבוע וייסה. בספר אחד מצוטט שהרב סולובייצ'יט התנגד לזה. אחרים אמרו, זה בסדר. למה זה בסדר? שיקול כללי. שיקול כללי. אתה מקרב אותו. אתה מצד אחד עובר עבירה, מצד שני אתה משיג משהו אחר. אז אותו דבר, על אחת כמה וכמה לגבי חקיקה. אנחנו צריכים לראות את השקלול הכללי, מה הרווח ומה ההפסד. לכן, מבחינת הפשרה, מותר לנו להתפשר. אני יודע, מביאים בשם הרב הרצוג, שהרב הרצוג אמר, רבנים לא יכולים להגיד על שום הסכם כזה שהוא מותר, אבל אתם, את הפוליטיקאים, תנהגו כך. זה בערך, אני חושב, מה שעשו בעבר. למה רבנים לא יכולים לומר כן? כי לא תמיד הציבור מבין. לא תמיד הציבור רואה את הדברים, מבין את העומק של הדברים. הוא רק שומע שהרבנים מתירים תחבורה בשבת.
לכן זאת הסיבה שרב הרצוג אמר, אתם הרבנים אל תתבטאו, אתם לא תגידו שזה מותר, אבל תגידו לפוליטיקאים שהם ינהגו כך. זה יוצר איזה מין, לא יודע מה, מסופנים באמירה. אבל כנראה זה שיקולים של הנחיה, שיקולים של הדרכה. אבל ברמה העקרונית, כל שיקלול שיביא לו בסופו של דבר תוצאה ברוכה, היא מותרת. לגבי הפלגנות שהעירה רוחמה. מדינה, כיוון שאת עוסקת ביסודות בנושאים האלה, את יודעת שמדינה, כל חוק הוא כופה. וכל חוק הוא מכאיב. לעתים הוא מכאיב לקבוצה הזאת, לעתים הוא מכאיב לקבוצה הזאת. ולפעמים אפילו חוק יוצר פלגנות. ויש, זה חלק מן המחירים. אם אני סבור שבזכות החקיקה הדתית זה מטביע איזושהי זהות יהודית במדינה, אני מוכן גם לקבל את המחיר של הפלגנות עד גבול מסוים. כל חוק, יהודה ושומרון, ישיבת הר עציון שממוקמת כאן בגוש עציון, זה לא יוצר פלגנות, זה גם יוצר פלגנות. אלא מה? ראשי הישיבה והמנהיגים חשבו שזה נכון, למרות המחיר שזה יוצר בתוך החברה. יש רווח, כאשר מצד שני יש מחיר. גם הפלגנות הוא חלק מן המחיר. עד גבול מסוים, כמובן לא קרע בתוך החברה הישראלית, אבל כל חוק יוצר כל פלגנות, כל ממשלה יוצרת פלגנות, ואני מוכן לסבול חלק מן הפלגנות הזאת. ובלבד שאני מאמין ברווחים של החקיקה הדתית. אני כבר לא זוכר מה נשאלתי, והתערבבו השאלות שלי עם השאלות של רבי יעקב, התשובות שלי עם התשובות של רבי יעקב. רב עזרא שאל לגבי החזון. אני בסך הכל מה שרציתי לומר, שההווה שלנו וההתנהלות של כל אדם ואדם היא מותנית בחזון שלו. מה, איך הוא רואה את עתיד? לאן הוא שואף? לאן הוא רוצה להגיע? אז זה לא אומר שיש קו ישיר שמחבר מבחינה טקטית בין החזון הרחוק לבין ההווה. אבל ודאי שזה משפיע על העמדות הבסיסיות. אדם מתנהל בהווה לפי השאיפות הרחוקות, גם כאלה שלא ניתנות למימוש. ואם אין לך שאיפה כזאת, עכשיו רבי עזרא אמר שבתפילה אנחנו אומרים, כן, אנחנו אומרים כצפצוף הזרזיר, אומרים הרבה דברים בתפילה. אומרים בתפילה, וכי אנשים שכל מילה שאומרים בתפילה מזדהים מזה, מחר בבוקר מוכנים למסור את הנפש על זה, אומרים את זה, כן, זה תורה, זה עבודה זרה, אומרים כל מיני דברים. אז אני לא חושב שזה מטביע את חותמו על הציבור שלנו, אומרים את זה. שוב, זה מין חיטה למשיכה שספק יתממש, לא בתור עתיד שממנו גוזרים את האופן. טוב, זמננו תם. אני רק אוסיף, כיוון שאנחנו נמצאים בבניין, באירוח של מקום תורה של הישיבה, אז כמעט כל הדיון, 90% מהדיון נסב על שאלת השבת. כי השבת תמיד הייתה, ועכשיו ומחר, זאת תהיה הנושא של חקיקה דתית, עם כמה אזכורים של חקיקות אחרות דומות. אם אנחנו חושבים לא על חקיקה דתית בתור מה שמביא יהודים פרטיים לשמור מצוות, אלא בעיקר על הצד השני שהוזכר פה, על חקיקה דתית כדי להעניק אופי למרכזיות של החזון של מדינה יהודית, אז יש לפחות להזכיר שהחקיקה, הפעילות המדינית, הפעילות הממשלתית, עם הכי הרבה השפעה על מרכזיות של יהדות במדינת ישראל, זה התמיכה של המדינה ללימוד תורה, שאין לה תקדים בעבר בכל חברה יהודית, ואין לה היום תקדים בכל מדינה אחרת למקביל התורני של כל מדינה ומדינה, ובסך הכל, הסיבה שזה קיים זה בגלל סחלנות פוליטית ברוך השם, אבל הצדקה לקיום הוא בגלל שמדינת ישראל בסופו של דבר שמה את התורה, בתמיכת התורה, במחיר די גדול מבחינת צבא, מבחינת כסף, במרכז, בצורה יוצאת מן הכלל, יוצאת דופן, הרבה יותר מרכזי, הרבה יותר משפיע מאשר כמעט כל חוקה אחרת, ויש להודות על כך. ואני מזמין עכשיו, זה ארוחת צהריים, יש ארוחת צהריים לאורחים במבואה,
בכניסה מתחת לבית המדרש, והמושב הבא מתחיל בשעה 14:00.